שמי דודו ציזנר, מחברת לאנדוליני סולושנס. אנחנו בית של פרופשיונל סרוויסס מהתחום של אוטומציה. זאת אומרת שאנחנו עוזרים, מייעצים ומפתחים כלים של אוטומציה לבדיקות, לפרודקשן, ללקוחות שהם יצרנים של צ'יפים, יצרנים של מערכות ומערכות מורכבות. כשבאנו לתכנן לאחד הלקוחות שלנו, חברה בינלאומית גדולה, סביבה של אוטומציה עבור מוצר RF שמושתתת כולה על מטלאב, בעצם היינו צריכים לבנות ארכיטקטורה שלמה שהיא מושתתת מטלאב, שתהיה נוחה למהנדסים ולאנשי הריסרצ' שיושבים במעבדה ומייצרים דאטה וחוקרים את המערכת. בעזרת מטלאב הצלחנו להגיע לפתרון שאני אפילו לא מכיר אותו מפרויקטים קודמים שלנו, מבחינת הגמישות שנתנו למשתמשים, מבחינת הפשטות השימוש במערכת שנתנו למשתמשים. בסופו של דבר, היו לנו משתמשים שהם הארדקור R&D שצריכים מאוד לחקור ולבנות טסטים, היו לנו משתמשים שיותר באוריינטציה של הארצות. בעזרת מטלאב הצלחנו לעטוף את זה בצורה כזאת, שמערכת אחת נותנת בעצם מענה לכולם, ואפילו למפתחים, לאנשים שיש להם צרכי בדיקות מאוד מאוד, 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 מאוד אינטנסיביים, היה להם API'ים ודרך מאוד מאוד ברורה להבין איך הם עובדים, כי המערכת בסופו של דבר היא הייתה מאוד מאוד מורכבת מבחינת יכולות התשתיות, אבל מאוד מאוד פשוטה למשתמש שמפעיל אותה ולמשתמש שמגדיר טסטים. ומטלאב נתן לנו המון גמישות בעניין הזה. המון גמישות בעבודה עם ה-loose typing, המון גמישות בעבודה עם function handles, בנייה של דברים בצורה מודולרית. מטלאב אפשר לנו את זה בצורה שאפילו בפרויקטים אחרים היא לא בהכרח קיימת.